הבדולח שצוין, אך אתמול זוהרום בחיפה, צלבי קרס מפוזרים בבנימינה. כן, צלבי קרס זו תופעה מזעזעת, וזה קצת מוזר לשמוע את זה מבנימינה, אתה יודע, מושבה באמת ששלווה בדרך כלל, אבל זו כנראה התוצאה כאשר קמפיין הבחירות הזה מגיע למקומות קצת פחות נעימים, הופך בעיקר לאישי. אנחנו רואים את השלטים של ראש המועצה, ארי זייתוני, שמסיים עכשיו בעצם קדנציה שנייה כבר ורוצה להגיע לקדנציה שלישית. השלטים האלה הושחתו וצוירו עליהם צלבי קרס, לא בדיוק ברור מי עשה את זה. המערכה שם היא בעיקר בין אותו ארי זייתוני בבנימינה לבין אורי דיסטניק, איש חיל הים בעבר, וגם בני אבו, תושב גבעת עדה שמאוחדת כאן מבנימינה. תופעות מכוערות, הלוואי והיינו יכולים להימנע מהם במערכה הזו. כן, כמו תמיד. נסו לשמור על הכללים, כללים מינימליים. תודה זוהר. ערב טוב. הבחירות המקומיות זה היה האות שלנו, איתנו שני אורחים. שלום לאריה בר כאן בירושלים, מנכ"ל משרד הפנים, ולעדי אלדר, יושב ראש השלטון המקומי שנמצא כרגע בחיפה, מתמודד לראשות עיריית כרמיאל. הנה אתם, הכל בסדר. שלום לשניכם. קודם כל באמת בוא נתחיל איתך אריה בר, תגובה ראשונה לדברים שראינו, פרובוקציות באמת אבל מהסוג השפל ביותר. תראה, אין ספק שזה אחד מהדברים החמורים ביותר שנתקלנו בהם. שני המקרים הם מזעזעים, אבל אני מצפה מאלה שממונים על שמירת החוק, משטרת ישראל, למצוא את אלה שאחראים ולשים אותם מאחורי סורג ובריח. כן, אבל זה מן הסתם התפקידה של המשטרה, שאלה אם לכם יש איזשהו כוח לעשות, נניח שתדעו שזה ממטה מסוים, אתם יכולים להפעיל איזושהי סנקציה? אין לנו אפשרות א' לדעת, כי אין לנו גוף חקירתי, וזה תפקידה של המשטרה, אבל יש לנו תפקיד ציבורי, והתפקיד הציבורי שלנו זה שאנחנו אמונים על הבחירות, וככאלה אנחנו מגנים את התופעות האלה. בחירות הם מסימניה המובהקים של דמוקרטיה. כן, אנחנו רוצים לחיות במדינה דמוקרטית. כן, חופש ביטוי, אבל פה מן הסתם יש איזושהי חריגה. תסכים איתי, אני רוצה לעבור לעדי אלדר, יושב ראש השלטון המקומי. ערב טוב לך בחיפה, ראית את הדברים האלה, מן הסתם לא חדש לך, אתה מכיר את זה מקרוב. ערב טוב, תראה, הבחירות לרשויות המקומיות, יש בהם הרבה יותר יצרים, יש בהם הרבה יותר אמוציות, הדברים הם הרבה יותר קרובים, המועמדים מסתובבים, מתחככים אחד בשני, יש מחנות, ובאמת מגיעים לדברים מאוד מאוד קשים בבחירות. זה חלק מהסיכון המקצועי. סליחה, הבחירות לפעמים יורדות כל כך נמוך, שזה פשוט מבייש את היישוב, מבייש את היושבים של היישוב. אני מצפה בבחירות מקומיות גם לשמור על רמה נאותה בין המתמודדים. אוקיי. תודה לכם בעניין הזה, אנחנו ממשיכים איתכם. מחר, שוב